כאלה מצאו את דרכם לשלווה כאן לפסק זמן. ימי העצמאות והזיכרון הישראלים כל כך צוינו השנה לא רק כאן בארץ. כך למשל נראתה הצפירה באי קו סמוי בתאילנד, וכך ערב הזיכרון. השם ישמור צאתך ובואך. אמנם הנשמה והלב בארץ ישראל, אבל הגוף שלנו פה וזה חלק מהניצחון שלנו. מילואימניק שנפצע, בחורים צעירים שרק השתחררו ורק יצאו מח'אן יונס לפני חודש, חבר'ה מהנובה. אני כל שנה ביום הזיכרון פוקד גברים של חברים אחרים בהר הרצל, והשנה לצערי נוספה עוד רשימה של 8 חבר'ה. יש לי גם חבר חטוף, אבינתן אור. אחת הסיבות שלא רציתי לטוס זה כדי להיות ביום הזה בארץ, לחוות את זה בפול טיים. שקד, לוחם במילואים, נפצע מרימון בח'אן יונס והוא עבר לשיקום. אשתו מצאה חלון הזדמנויות צר במהלך הטיפולים כדי לעשות הפסקה, ושכנעה אותו לאבד את מה שעבר, לנשום רגע. וכמו שקד, החופים כאן מלאים בצעירים, רובם מגיעים עם מטען לא פשוט. בש"ג של רעים התחלנו לחלץ תושבים, וזה התמונה שמבחינתי כאילו לקחה אותי איתי כל המלחמה. של הספתח הזה שאתה רואה את התושבים עם הדמעות בעיניים, לחוצים. בבנקוק פגשנו לא מעט, בעונג שבת, יש להם כזה עונג שבת שכל אחד משתף, אנשים שם, אנחנו מזהים בקלות. את רואה, מתחילים לדבר ואז פתאום נכנסים לאיזושהי בועה, כאילו מתארים, מתחילים לפקוד, כאילו היה שם די הרבה. הפצעים, הכאב, הזיכרונות, האובדנים, השכול, הם ארזו אותם בתוך התרמילים והם איתם. וכמו שקורה לפעמים, יש גם מקרי קיצון. ישראלים שחווים התקפי חרדה קשים, שהאורות המהבהבים במסיבות מחזירים אותם לשדה הקרב, אחרים שמובלים על ידי שוטרים מקומיים לבית חב"ד, אחרי שאיבדו קשר עם עצמם. המסע הוא כבד, והחופש, והיעדר סדר יום, ובואו לא נשכח שבאזורים האלה יש שימוש אינטנסיבי, בחומרים פסיכואקטיביים, והתהליכים הרוחניים, כל הדברים האלה הם כמובן גם דברים יכולים להיות טובים ומפתחים, אבל יחד עם חוויות טריות מאוד, טראומטיות, שעוד לא עברו עיבוד, לפעמים אפילו עיבוד ראשוני, השילוב הזה יכול להיות שילוב שיש בו סיכון. יעל חזרה עכשיו יחד עם עמותת נתן משהות של שבוע באיי תאילנד, בניסיון לקבל מושג על ההיקפים של הצורך במרחבי טיפול לישראלים שם. הצורך עצום, אבל נחוץ לזה מימון. נכנסנו פה כל הצוות לטיול אחרי המלחמה, גם הייתי בנובה, והיינו מאוד שמחים באמת אם היה פה איזשהו מרחב כזה שהיינו יכולים לבוא ולדבר ולשתף. פגשתי גם לוחמים שטריים יצאו, ואתה רואה על כאב מטורף שמדברים על חוויתי משהו, אני עדיין לא יודע להבחן את זה. כי הרבה חבר'ה עדיין לא הגיעו למצב שהם נמצאים באיזשהו סשן טיפולי. זה משהו שיכול לעזור לאנשים להיפתח קצת ולחזור לתהליך ארוך ומתמשך דווקא בישראל. הם באמת נמצאים שם במספרים מאוד מאוד גדולים, כולל צוותים שלמים של מילואימניקים. יש לנו חובה להיות שם בשבילם. סבבה. מה רצית? הם חיים שם לגמרי בעברית. את יום העצמאות למשל הם ציינו בדיוק כמו שהיו מציינים בארץ. אבל החיים שם נותנים אפשרות לנוח לרגע, לאגור כוחות, למצוא זמן ופניות לעניינים שבארץ נדחקים בדרך כלל הצידה. הם שם על החוף בתאילנד, אבל הלב והמחשבות בישראל. חושבים על מה היה, על מה יהיה, על מתי יחזרו הביתה. אנחנו ברגע ובשנייה שיתאפשר לחזור לאזור עמק החולה, אנחנו נבוא בריצה, בשמחה, עם אנרגיה וכיסים מלאים ברצון לעשות ולממש ולהגשים, אפשר להגיד כמעט ליישב מחדש את האזור הזה. אנחנו נחזור. אני כן הייתי במילואים וכן הייתי חוזר אם קוראים לי.